לדבר על גזירה תחת סימן האינטגרל שנקראת כלי לייבניץ לגזירה תחת סימן האינטגרל. אז כמו שזה נשמע, ניקח איזשהו אינטגרל, זה יהיה פונקציה שנעשה אותה כפונקציה של שתי משתנים, נקרא לה fxy, יש שקוראים לה fxt. אפשר לעשות בתכלס את זה על יותר משתנים, fxy, z, t, ובסופו של דבר להפוך את הפונקציה הזאת, בגלל שחלק מהמשתנים יהיו לא רלוונטיים, לפונקציה בשתי משתנים, ולפתור את זה באותה צורה. אבל בואו נתחיל מפונקציה של שתי משתנים בצורה הבסיסית של זה. אז האינטגרל שלנו ייראה מהצורה fxy, שהגבולות שלו יהיה בין by ל-ay. שימו לב שאנחנו מתייחסים לאחד המשתנים פה, שזה יהיה המשתנה שלפיו נגזור, והאינטגרל יהיה לפי המשתנה השני, לפי dx. אז מה אנחנו דורשים? קודם כל, תנאי המשפט הוא שהפונקציה שאנחנו מדברים עליה היא צריכה להיות גזירה ברציפות בקטע שאנחנו מדברים עליו. אז למשל fxy צריכה להיות גזירה ברציפות לפי איזה משתנה? לפי משתנה שאנחנו הולכים לגזור לפי. אנחנו הולכים לגזור לפי y, אז צריכה להיות גזירה ברציפות לפי y. כלומר, הנגזרת של f לפי y קיימת ורציפה. אנחנו גם צריכים שבגלל שאתם תראו שאנחנו נגזור את הפונקציות האלה, אנחנו גם נצטרך שהגבולות האלה by ו-ay גם הם יהיו גזירים. בקטע כמובן שאנחנו מדברים עליו. אז באופן כללי, איך הכלל הזה ייראה? אם יהיה לנו את האינטגרל by-ay של fxy, שימו לב שזה לפי dx, ואנחנו רוצה לגזור את האינטגרל הזה לפי y. שימו לב, זה האינטגרל לפי dx, ואנחנו גוזרים לפי המשתנה הזה, לפי y. אז כלל לייבניץ יגיד שהדבר הזה שווה לאינטגרל, עוד פעם by ay בגבולות שלו, של הנגזרת החלקית של f לפי y, ואתם זוכרים ש-f בתנאי המשפט דורשו שהיא תהיה גזירה ברציפות לפי המשתנה שלפיו גוזרים, במקרה שלנו y, אוקיי? בנקודה xy dx, פלוס הפונקציה, כשמציבים במקום x את by שלנו ומשאירים פה את y, כפול הנגזרת, בגלל זה רצינו ש-b תהיה גזירה, כל זה פחות, דבר דומה נעשה עם הגבול השני, כלומר נציב f, נציב את ay ב-y, כפול הנגזרת של a. זה כלל לייבניץ לגזירה תחת סימן האינטגרל בצורה כללית. לקחנו את הפונקציה, גזרנו לפי המשתנה. שימו לב שוב פעם, המשתנה שאנחנו גוזרים זה לא המשתנה שלפיו עושים את האינטגרציה. הוספנו את הפונקציה בנקודה של הגבול העליון כפול הנגזרת של הנקודת הגבול העליון. שימו לב שאם זה קבוע זה פשוט יתאפס. עשינו דבר דומה, רק חיסרנו עם הגבול התחתון. שימו לב במקרה ש-by שווה איזשהו קבוע, נגיד b, וזה לא פונקציה לפי y, ואם ay גם כן יהיה איזשהו קבוע a, אז מה קורה? במקרה הזה מקבלים פשוט שהנגזרת של by, בוא נקרא לזה ba, אוקיי? אם הם קבועים, של fxy dx, פשוט תהיה האינטגרל מ-ba, הנגזרת החלקית של f לפי y, xy, dx, והחלק הזה והחלק הזה מתאפסים במקרה ששוב פעם הגבולות הם סך הכל ערכים קבועים. אז בואו נראה דוגמה לדבר הזה. אז אתם תראו איך אנחנו משתמשים בזה בחישוב של אינטגרל. אנחנו ניקח אינטגרל ונהפוך אותו לצורה של שהוא יהיה fxy כזה. הכי טוב של לראות את זה. אז האינטגרל שאנחנו רוצים לחשב הוא אינטגרל מ-1 עד 0 של x בריבוע מינוס 1 חלקי ln x dx. אוקיי, את זה אנחנו רוצים לחשב. שימו לב קודם כל שכל הסיפור הזה, אם נסתכל על זה כפונקציה, זה יהיה פונקציה של x
לא פונקציה של xy, ואנחנו נהפוך את זה לפונקציה של שני משתנים, כאשר המשתנה שנוסיף הוא יהיה משתנה שלפיו אנחנו נגזור. אז מה שאנחנו נעשה זה ניקח את השתיים פה ונקרא לו אלפא. כלומר הפונקציה שלנו היא הייתה המקורית היא x בריבוע מינוס 1, זה האינטגרנד ln x, נהפוך אותה ל-fx אלפא, שלפי אלפא אנחנו גם נגזור, x בחזקת אלפא מינוס 1 חלקי ln x. כן, בחרנו את הערך פה שאנחנו נציב אותו כאלפא, לא ניקח את x כמובן ונהפוך אותו לאלפא כי זה לא הגיוני, כי כל האינטגרל הוא לפי dx, dx הוא יהיה משתנה, אנחנו לא לוקחים אותו, לקחנו איזשהו קבוע פה והפכנו אותו למשתנה שלפיו אנחנו נגזור, נקבל בסופו של דבר, רק תבינו לאן אנחנו הולכים, נקבל f אלפא שיהיה שווה למשהו, אתם תראו שזה יצא 1 חלקי אלפא ועוד 1, בואו נעשה שלב אחרי, אנחנו נגיע לאינטגרל של 1 עד 0 x אלפא dx, וזה קל לחשב, זה יהיה בסופו של דבר 1 חלקי אלפא ועוד 1, כלומר אנחנו נקבל ש-f אלפא, אחרי שעשינו את האינטגרל אנחנו יכולים לקרוא לזה f אלפא, אז יצא 1 חלקי אלפא ועוד 1, אוקיי? זה יהיה כל זה בעצם, נוכל לקרוא לזה נגזרת של הדבר הזה לפי אלפא, ואת הביטוי הזה רגע שנייה, משהו לא מסתדר לי, אוקיי, זה בסדר גמור, והביטוי הזה אנחנו נוכל להגיע ל-f אלפא ממנו, איך? נעשה אינטגרל לדבר הזה, אלפא ועוד 1, זה יהיה הפעם d אלפא, ואז כל הדבר הזה זה, כן, ואז נגיע ל-f אלפא שלנו, שיהיה ln אלפא ועוד 1, שזה כשנציב, האלפא המקורית שלנו היה 2, זוכרים? החלפנו את ה-x בריבוע, אלפא שווה 2 בסופו של דבר מפה, שני אלה, וקיבלנו שה-f 2 שלנו, שזה בעצם האינטגרל שחיפשנו, הוא יהיה 2 ועוד 1, כלומר ln 3, וזה בדיוק האינטגרל שרצינו, זה בעצם האינטגרל מ-1 עד 0 של x בריבוע פלוס 1 חלקי ln x dx. אוקיי, אז איך זה יקרה? בואו נראה איך זה קורה. אז קודם כל אנחנו מתחילים מההתחלה, ואנחנו רוצים לחשב את האינטגרל 1-0 של x בריבוע, מינוס 1, סליחה לא פלוס 1, מינוס, אוקיי, x בריבוע מינוס 1 חלקי ln x, נכון? dx, כל הסיפור הזה אנחנו רוצים לחשב אותו. אז מה אמרנו שאנחנו עושים שלב ראשון? הופכים את זה ל-f אלפא, זה יהיה אינטגרל מ-1 עד 0, של x בחזקת אלפא מינוס 1 חלקי ln x, ואת זה אנחנו רוצים לחשב dx. מה אנחנו רוצים לחשב? אנחנו רוצים לחשב בעצם את f2, כן? בסופו של דבר אמרנו שנגיע ל-f2 וזה באמת האינטגרל שאנחנו רוצים לחשב. זה מה שאנחנו רוצים למצוא. אוקיי. אבל כדי להגיע ל-f2 קודם כל נחשב את הנגזרת. נעשה ככה, אולי נעשה יהיה לכם יותר נוח. את הנגזרת של הדבר הזה. אוקיי, אז מה תהיה הנגזרת? נעשה את כלל לייבניץ לגזרת אחת סימן האינטגרל, נגזור את הדבר הזה לפי אלפא של האינטגרל של 1 עד 0 של x אלפא מינוס 1 חלקי ln x dx, אולי אתם לא רואים ככה, זה לא טוב. אוקיי, אוקיי, אז הגזירה, בואו נעשה את הגזירה, אז זה יהיה הנגזרת, האינטגרל מ-1 עד 0 של הנגזרת, אפשר לעשות נגזרת חלקית אפילו, יותר נכון, לפי, לא, זו לא נגזרת חלקית, זה d אלפא, של x אלפא מינוס 1 ln x dx. אוקיי, מה יוצא לנו כאן?
אז אנחנו יכולים לראות את כל הדבר הזה כאינטגרל מ-1 עד 0 של 1 חלקי ln x נגזרת לפי אלפא של, בוא נכתוב עכשיו את מה שכתוב כאן בצורה של e אלפא ln x, כן, כל הדבר הזה זה בעצם x אלפא, נכון? כי זה שווה ל-e ln x אלפא, שזה שווה ל-e אלפא ln x, אוקיי? כל זה מינוס 1. אוקיי, אז לגזור את זה, ייתן לנו, בוא נגזור, זה אינטגרל מ-1 עד 0, 1 חלקי ln x של, בוא נגזור, אוקיי, הנגזרת של הדבר הזה לפי אלפא, יהיה לנו פשוט ln x, e אלפא ln x, והאחד נופל, אז dx, אוקיי, צריך זהירות פה בדבר הזה, זה שווה למה? אז זה נופל, נכון? פה ופה נופל, נשאר לנו אינטגרל 1 עד 0 של e אלפא ln x dx, אבל מה זה כל הדבר הזה? e אלפא ln x שווה ל-e ln x אלפא, זה בסיס ln, מן הסתם זה לוג על בסיס e, לכן מה שכתוב פה זה פשוט x בחזקת אלפא, זה חישוב צדדי. ובעצם מה שאנחנו מקבלים פה זה אינטגרל מ-1 עד 0 של x בחזקת אלפא, נכון? x בחזקת אלפא, כל זה dx, אפשר לפתור את זה, זה אינטגרל מיידי כבר. בואו נחשב את זה בנקודות האינטגרציה. להציב פעם אחת 1 זה 1 בחזקת אלפא ועוד 1 חלקי אלפא ועוד 1, פחות, אם מציבים 0 זה 0, אז מה שקיבלנו זה 1 חלקי אלפא ועוד 1. זה ה-f tag של אלפא שחישבנו. יפה, אבל אנחנו רצינו את f אלפא. f אלפא שווה פשוט לאינטגרל של 1 חלקי אלפא ועוד 1. נכון? פעם זה יהיה d אלפא. אוקיי, אבל זה אינטגרל מיידי של ln אלפא ועוד 1. פלוס קבוע c. אוקיי, אז בוא נראה רגע. אנחנו יכולים לומר ש f של 0, מה זה f של 0? תסתכלו, אם ניקח, אתם זוכרים מה היה? לא, בוא ניקח את זה ככה. זוכרים מה היה f אלפא? f אלפא, הגדרנו אותו להיות 1-0. למה אני כותב את זה? כדי שאנחנו נוכל לעשות את f 0, כדי שנמצא את c. x בחזקת אלפא, ln x, נכון? זה היה המקור שלנו, אין פה משהו מיוחד. זה היה f אלפא. אז מה זה f 0? f 0 זה 1 עד 0. עכשיו אני מציב במקום אלפא 0, אז במונה יש לי 0 חלקי ln x dx, שזה מן הסתם 0. אוקיי, אז בעצם קיבלנו, כל זה תחת אינטגרל 1 0 dx. מה זה אינטגרל של 0? אינטגרל של 0, אינטגרל, כן, אז זה יוצא c, נקרא לזה בשם אחר, קבוע, נכון? פחות קבוע, יוצא לנו 0, כן, צפתי פעם אחת 1, פעם אחת 0. אוקיי, אז f של 0, של 0 אפשר לומר זה 0. אוקיי, עכשיו נוכל למצוא את הקבוע, למה? כי יש לנו את f אלפא, שאמרנו ששווה ל ln אלפא ועוד 1 ועוד c, אבל f של 0, שזה שווה ln של 0 ועוד 1 ועוד c, שווה ln של 1 ועוד c, שווה 0 ועוד c, שווה 0, שווה סליחה c. מצד שני, f של 0 כרגע חישבנו שווה ל-0, לכן c שווה 0. לכן אנחנו מקבלים ש-f אלפא שווה פשוט ל-ln אלפא ועוד 1. אלפא ועוד 1 ועוד 0, לא צריך לכתוב,
אבל מה אנחנו רצינו? תזכרו שאנחנו הצבנו בהתחלה alpha שווה 2, וזה מה שרצינו לחשב. אז f alpha שווה 2 יוצא לנו ln של 3, וזה מה שרצינו לחשב. טוב, זה הרבה התעסקות שהמטרה שלו בעצם הייתה רק דבר פשוט, להבין את הטכניקה של שימוש בכלל לייבניץ לגזירת החצימן אינטגרל, כשאנחנו מסתכלים על זה כפונקציה של fxy, כשאנחנו אומרים שהיא גזירה צריכה להיות ברציפות בקטע שאנחנו מדברים עליו, ואם אנחנו מדברים על האינטגרל מ, שימו לב שהגבולות הן פונקציה של המשתנה שלפיו אנחנו גוזרים, שזה לא המשתנה שלפיו אנחנו עושים את האינטגרציה של fxy dx, אז אם אנחנו רוצים לגזור את זה לפי המשתנה y, או איך תקראו לו t, או איך שאתם רוצים לקרוא לו, יהיה עוד פעם, אני מזכיר, תעשה נגזרת ל-f לפי המשתנה, שהוא לא המשתנה שלפי אתה עושה את האינטגרציה, של xy בנקודות by ay, תוסיף את הפונקציה בנקודה by y כפול הנגזרת של הגבול העליון, כל זה פחות הפונקציה בנקודה ay פסיק y כפול הנגזרת של הגבול התחתון. דרך אגב, שוב, הגבולות צריכים להיות גזירים. שפה במקרה הפרטי שהגבולות של האינטגרציה הם קבועים, אז זה נופל וזה נופל כי זה אפסים, ויש נשאר לנו רק את הביטוי הזה, אבל אם זה לא אפסים, זה הכלל הכללי תחת התנאים שאמרנו לגזירה תחת סימן האינטגרל לפי כלל לייבניץ. תודה רבה. אם יש תיקונים מהות או תוספות, בבקשה לכתוב. ראינו שימוש של זה גם בחישוב של אינטגרל, היה קצת מסובך, אבל הרעיון היה רק להבין את הגזירה תחת סימן האינטגרל בהתנתן קיום תנאים שהפונקציה הזאת שעשינו היא גזירה ברציפות. אני רק אעיר שהדבר הזה נכון גם ואפשר לעשות אותו עם עוד משתנים, k, t, p, z, איך שתרצו לקרוא לזה, נגיד y, ואז אנחנו מתייחסים, נגיד אנחנו רוצים לגזור לפי y ואנחנו עושים אינטגרציה by ay, אם אנחנו עושים אינטגרציה לפי dx, אז שימו לב שאנחנו זה וזה, המשתנה שלפיו עושים את האינטגרציה והמשתנה שלפיו גוזרים, הם מה שמעניין, וכל הדברים האלה הם בעצם איזה שהם, נקרא לזה סתם משתנים או סתם קבועים, אז אפשר להגדיר איזושהי פונקציה שהיא תהיה של gxy, שהיא לוקחת אותנו פשוט לפונקציה fx, k, t, p, z, y, ואז לגזור את ולהתייחס לזה כאילו זה פונקציה של שתי משתנים, אבל בפועל אפשר לעשות את זה גם עם יותר משתנים, אבל לא נתעסק בזה יותר, רק נעיר את ההערה הזאת. זהו, אז זה כלל לגזירת תחת סימן האינטגרל. אם יש הערות תוספות או משהו כזה בבקשה לכתוב, וזה הכל.